למרות הדיון המאוד סוער ומעניין שהתפתח כאן, המרוץ הבית הלבן, הסיפור האמריקאי, תכף אני מניח שגם לחבריי פה יש הרבה מה להגיד על זה, ונגענו בזה במהלך השעתיים האחרונות, כן הולכים לבחירות, לא הולכים לבחירות, ואיך זה משפיע עלינו. קובי ברדה, מומחה לארצות הברית, שלום לך, מה שלומך? אהלן, מה נשמע? תגיד, בוא נשים רגע אחד את הקלפים על השולחן. הסיפור האמריקני פה הוא חלק בלתי נפרד מהמלחמה, יש לו השפעה משמעותית, לא רק בדרך שבה ארצות הברית מבצעת פעולות כרגע שמקשות עלינו להילחם, אלא גם בדרך ההתנהלות שלה, בשיח שלה, בעובדה שהיא מציגה מתווה בלי להגיד לנו אפילו, יוצאת פשוט עם זה החוצה. השאלה היחידה שנשאלת היא, כמה באמת ארצות הברית מסתכלת על האירוע כאן, וכמה זה באמת מדאיג אותה? תראה, יש, ארצות הברית נמצאת בסד של לחצים, גם ברמה הבינלאומית. ראינו רק לפני כמה שעות את ההודעה של שר החוץ הספרדי, שהודיע שהוא מצטרף שמצטרפים לתביעה בבית הדין לצדק. אז יש לחץ, מעטפת של לחץ בינלאומי מצד אחד, ומצד שני, כמו שאמרת ובצדק, אנחנו נמצאים לפני בחירות, והבייס הדמוקרטי, שמורכב בחלקו ממה שנקרא הפלג הפרוגרסיבי, זאת אומרת, אנשים שבבסיס שלהם נמצאים בצד היותר קיצוני של השמאל האמריקאי, וזה תמהיל גם מצד אחד של דור הזד, החבר'ה הצעירים יותר, וגם מצד שני, הפרו-פלסטינאים, הם מפעילים לחץ על ג'ו ביידן, שם שלו זה ג'נוסייד ג'ו. עכשיו צריך להבין משהו, הכנס של המפלגה הדמוקרטית, שם הוא אמור להיות מוכתר בשיקגו, באוגוסט השנה, אני כבר היום יודע להגיד ממה שאני קורא, שזה הולך להיות מרחץ דמים, מה שמכינים לו שם. המפלגה הדמוקרטית, הפלגים האלה, שעשו את ההתנסות שלהם הראשונה בקמפוסים, בטבילת האש, וההשתלטות האמיתית, הנה, שלא תגידו אחר כך שלא ידעתם, הולך להיות, ככל שהסיפור של עזה יישאר בכותרות, זה הולך להיות מרחץ דמים. ולכן, בהקשר הזה, בנסיבות האלה, בוודאי שאין לו יכולת אמיתית לקחת דברים, אתה יודע, באיזשהו סוג של שנטי, הוא צריך להיבחר בנובמבר. וזה משפיע, כמובן שזה משפיע. אתה יודע, אני מנסה רגע אחד להבין, באינטרס האמריקאי, צריך להסתכל רגע אחד על המרחב פה, זה לא רק שישראל צריכה לנצח את המלחמה הזו, זה הרגע אמור להשפיע בסופו של דבר על איזושהי קואליציה, תקרא לזה ברית, ולשים לצורך העניין את סעודיה בצד המערבי, את ארצות הברית מחוברת לנו, אמור להיות איזשהו משולש, שייתן לארצות הברית קונטרה למה שמתפתח בצד השני, שזה סין, רוסיה, איראן, ובטח ובטח השותפות שלנו מסביב. אז למה ארצות הברית כל כך חוששת שננצח את המלחמה הזאת? מה בדיוק מפריע לה כאן? רגע, אני לא חושב שהיא חוששת. צריך להיות הגון וישר בהקשר של הניסיונות שלהם. אמרת, ובצדק, שמנסים לעשות את הדיל הסעודי. אני רוצה להזכיר לכולנו שיש לפחות שני שרים בכירים בקבינט, שהודיעו שהם לא מוכנים ללכת למהלך כזה. כן, השאלה אם שני השרים הללו מבינים את המשמעות של ללכת למהלך הזה, כי להגיד ללכת למהלך עם סעודיה כולנו רוצים, אבל יש לו מחיר כבד שקוראים לו מדינה פלסטינית, במדינה ששמונה חודשים מוקט טרור משמעותי על ידי, בין היתר צריך לומר, הפלסטינים. אין פתרונות קלים לזה. כבר בחודש דצמבר השנה, צחי הנגבי נשלח לעיתון סעודי, ופרס שם את התוכנית שפחות או יותר הציג ביום שישי שבוע שעבר הנשיא ביידן, והוא דיבר בעצם על איזשהו סוג של בועות הומניטריות שנועלו על ידי נציגים מקומיים, הוא כתב את זה בעיתון סעודי, לא אני כתבתי את זה, וזה בעצם התוכנית שמקדמים אגב שני צידי המתרס, כדי להעביר את ההצעה הזאת נדרש רוב של 67 סנטורים על פי החוקה האמריקאית מתוך 100, ולמעשה לינדזי גרהם, שהוא הרפובליקני הבכיר, בחמישה לינואר מגיע לפה ואומר שהחלון שלכם ייסגר בחודש יוני, החלון לייצר את הברית האזורית שאתה היטבת לתאר, את החשיבות שלה כדי להיות גוש חוסם לציר שאנחנו ראינו שמתגבש לנגד עינינו, של רוסיה, איראן וסין, שחלק מזה מתנהל אפילו קרבות בסוריה, יש כוחות אוקראינים שנלחמים בסוריה ברוסים. אנחנו ממש על סיפה של מלחמת עולם, ויכול להיות שההיסטוריונים של העתיד, כאשר הם ינסו לתאר את ההתלקחות, התווכחו ביניהם מתי החלה ממש מלחמת העולם השלישי. אוקיי. לכן זה מה שביידן מנסה לעשות, הוא מנסה לייצר ציר שילחם כנגד זה. אבל, ופה החלק הכי משמעותי, ברגע שאתה מגדיר
שתי מטרות שככל הנראה יהיה קשה מאוד, היום אחרי למעלה משבעה חודשים אנחנו מבינים את זה, כנראה שאי אפשר יהיה גם למוטט את החמאס וגם לשחרר את כל החטופים. זאת עובדה, כי אנחנו mm-hmm. רואים שאת החטופים החיים הצלחנו לייצר בתהליך הלחימה העצימה, שניים בחיים ושלושה שבאמת למרבה הצער בגלל פעילות מבצעית נהרגו. ואז אתה צריך לקבל את ההחלטה, מה אתה רוצה לעשות, וזה בעצם משהו מלפני ממשלת ישראל, ההחלטה, איך לוקחים את זה מפה. אוקיי. קובי ברדה, מומחה פוליטיקה אמריקאית ואסטרטגית, תודה רבה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה. אני רק אומר שבצהל...